שלום לכולם, אני שי צברי. פה אני רוצה להזכיר לכם, תהיו נעים ביוטיוב. יש לנו קבוצת וואטסאפ לחובבים במסגרות דרך הטלפון. הטלפון נועד רק להודעות. אני מזכיר לכם שבירושלים יש שתי חנויות שעושות הנחות לחברי הקבוצה, ואני מאמין שיעשו גם הנחות לאחרים. אבל אחרים שלא מסכימים לא יקבלו המלצה. זה בסטולס בירושלים, דרך בית לחם 140, אצל נתנאל, ומרכז הכלי בירושלים, מרכז הכלי בירושלים, דני, ברחוב יפו. עושים הנחות משמעותיות, חברים. הכסף שלכם יש לו כוח, נצלו את זה. פה בנים של מכשיר, מכשיר כוח, מכשיר לחץ, בסגנון של סוחט לימונים, ולא הפעלה של כוח רציני, עושה את העבודה. פה יש לנו שתי בוקסות, תתקרב, תראה את הבוקסות. שתי בוקסות, קידוח 16 מילימטר, זרוע, שתי זרועות, 15 מילימטר עובי, תתקרב אם צריך. ופה תפוס, פה פרופיל 40/60, פה פלטת ברזל שאני צריך לעשות לה עוד תמיכות, פלטת ברזל 10 מילימטר עובי, 20/20. פה יש לי מוט 16 כבר מוכן עם פלטה עם חור, תסתכלו, זה עולה ויורד. אני אתחיל להרכיב אותו ותראו. כרגע הפינים הם זמניים. רואים? הפינים הם זמניים. טוב, אתה מצלם פה? פשוט מאוד. עכשיו, פה יש לי עוד בוקסה עם חור, בקצה השני אין חור, זה לא דוח. פה אני צריך לעשות חור עם תבריג שיתפס. תסתכלו כעת, כל הזמן זה שומר על מרכוז. שתי הבוקסות האלה שומרות על מרכוז, תראו, מגיע בול לתחתונה. בול לתחתונה. זה מכשיר לחץ, זרוע ארוכה יחסית. נעשה חורים בפלטה בשביל לקבע אותו. במכשיר הזה ניתן, אני אעשה את זה בהמשך, לכופף ברזלים בצורה מסוימת, ניתן למעוך דברים. ואני רוצה גם לעשות לוחץ טבעות לברזנט. חבר'ה, דבר פשוט ביותר. דבר פשוט. סך הכל לדאוג למרכוז, עולה, יורד. עולה, יורד. לא יותר. מפה אני מאחל לכם בהצלחה והרבה בריאות.